היום אנחנו נטייל בהרודיון, נחל תקוע, נהיה בחריטון. מי יודע מי היה אורדוס? כן, מלך מי? מלך, המלך טוב אורדוס או מלך רע? גם וגם. האבנים כאן מדברות, האבנים מספרות את הסיפור העצום הזה. כשהולכים בשביל ישראל, אנחנו רוצים לפגוש את אבותינו מימי בית שני. 2000+ שנים אחרי שהורדוס נותר סיפור על מלך אחד משוגע ואכזר שבנה מבנים אדירים בישראל, יש מי שרוצים להעלות אותו שוב למפה, על השביל ליתר דיוק. אנחנו עכשיו בכניסה לדרך האבות. דרך האבות היא דרך רומית קדומה ששימשה את עולי הרגל שהלכו מאזור הדרום לירושלים. כל גבעה יש לה סיפור משלה, וכל מי שאוהב גם את הנוף הארץ ישראלי וגם את ההיסטוריה של העם הזה, מתמוגג. לירון רוזנטל, מנהל בית ספר שדה כפר עציון, היה חלום ליצור שביל מטיילים שיעבור במקומות שמעבר לקו הירוק, אזורים שלא נכללו בשביל ישראל המקורי. הדוואי של שביל ישראל המזרחי, הדוואי שאנחנו מציעים כחלופה למי שכבר טייל בשביל ישראל, בעצם עוברת בירושלים שנמצאת פה באופק, הולכת דרך אזור ביתר, ביתר של בר כוכבא, ובעצם השביל הולך כאן, מסתובב בתוך יישובי גוש עציון, עובר בדרך האבות, עובר בעמת הביאר, ממשיך מזרחה לכיוון מדבר יהודה. השבוע החליטה הממשלה להוסיף, בנוסף לשביל ישראל הקיים, שביל חדש בתוואי מזרחי. וכך זה ייראה בשטח. שביל ישראל עובר היום לאורכה של ישראל, מקיבוץ דן בצפון ועד אילת בדרום, לאורך 1,100 קילומטרים, משמאל לקו הירוק. התוואי החדש יעבור ברמת הגולן, מזרח הכינרת, ירושלים, גוש עציון, מדבר יהודה, ים המלח, ובדרום יחבור לשביל ישראל המקורי. המטרה שלנו היא באמת לייצר שביל הליכה שמקיף את כל מדינת ישראל, כולל אזורים שעד היום לא נכללו בשביל הקיים, בגולן, ביהודה ושומרון, בקעת הירדן, בירושלים. גם מגובה 1,000 מטר, עם אוויר פסגות ונוף פסטורלי, השביל המזרחי נראה כמו סיפור שלא יישאר רק במחוזות הטבע. כמה זה באמת עניין פוליטי? תראי, מי ש... יושב בבתי קפה של תל אביב ומקטר כל היום כמה רע, יישב בבתי קפה וימשיך קטר כמה רע. ומי שאוהב את ארץ ישראל, אז הוא אוהב אותה בלי גבולות. זאת אומרת, בלי גבולות, תרתי משמע. חגית, בסך הכל יפה כאן, מה הבעיה בתוואי מזרחי לשביל ישראל? הבעיה היא שהתיירות היא גם סוג של התנחלות. זה ניסיון להפוך את הנוכחות הישראלית בשטחים למשהו נורמלי ורגיל, ולהביא את הישראלים לבקר פה. בואו נודה על האמת. הרי אנשי השמאל, אנשים שלא מאמינים בארץ ישראל השלמה, ספק אם יגיעו לכאן לטייל באזור יהודה ושומרון. אני ממש לא מסכים עם ההנחה הזאת, עובדתית. זאת אומרת, בשטח, אנשים שבאמת אוהבים את הארץ הזאת, גם אם מחזיקים בהשקפת עולם של שמאל, הם מטיילים בכל הארץ. גם בישראל הקטנה וגם בישראל הגדולה. אין כאן שום עניין תמים, זה הכל עניין פוליטי. יש כאן 10 מיליון שקלים על הכף. מי שרוצה לטייל יכול לטייל מתי שהוא רוצה. הפיתוח והשקעת הכספים היא כדי ליצור מצב שיהיו עוד אזורים בשטחים שהם יהיו בשליטה ישראלית בלעדית, שיהיה לנו עוד יותר קשה להיפרד לשתי מדינות. שביל ישראל שנחנך לפני 22 שנה היה יוזמה של החברה להגנת הטבע. אז סומנו המסלולים בצבעי כתום, כחול, לבן, כדי שמטיילים יוכלו להסתובב בשבילים בלי צורך במדריך ולעקוב אחרי הסימון שבדרך. ומאז השביל מושך אליו מטיילים רבים לאתגר הליכה בשטח. אהלן, עושה את שביל ישראל, עולה מצומת המוביל, דרך חלון הגליל, תחנה הבאה יגור. אני קטרין. ואני אביחי, ואנחנו מטיילים עכשיו באזור סנסנה. עוד יום נחמד ודרמטי על שביל סובב כנרת, כרגיל, שביל כל כך מוכר ואהוב, ומצד שני כל הזמן מפתיע. השביל שעוד לא קם, כבר פוגש את המציאות המורכבת בשטח. מחסומים, גדרות ומצב נפיץ. בדרך למסלולי הטיול בגוש עציון עברנו מחסום של צהל. בצומת הגוש נוכחות של צבא והיסטוריה קרובה מדי של פיגועים. אז איך מביאים המוני מטיילים לאזור בעייתי כל כך מבחינה ביטחונית? תדרוש לקחת אקדח בחלק מהמסלולים, בחלק מהמסלולים לא. אנשים
מסתכלים הרבה יותר כשהם מטיילים באזורים עם מצוקים גבוהים או שנוסעים לטייל בחול. פה זה לא ממש סיכונים, כי ברגע שאתה הולך בטיול מאורגן, אז אין בעיה. ברגע שאנחנו לוקחים את הסימון שבילים ומביאים אותו למקום שבכל מקרה לא ניתן ללכת אליו באופן עצמאי, פשוט מהטעם הפשוט שהוא דורש נשק או דורש ליווי או כל דבר אחר, אז בעצם שימוש בסימון שבילים הופך להיות משימוש פרקטי של להביא מטיילים לשימוש שהוא שימוש פוליטי, רק כדי להגיד, אנחנו מעבירים פה שביל. אירועים יכולים לקרות בכל מקום, בכל זמן, כולל בפריז ובלונדון. אבל בעוד אנחנו מדברים על תיאוריה, בשטח, זמן קצר לפני הראיון עם שר התיירות, קיבלנו תזכורת לעובדה שהמציאות באזור המדובר היא הכל מלבד תיאוריה. קבוצת נערים בטיול מאורגן הותקפה שלשום בשומרון, גם כשהיה להם ליווי של נשק. היינו מתחת פסוק, זרקו עלינו אבנים. עד שם איזה מערה נכנסנו שלא פגעו בנו. היינו עסוקים להגן על הילדים, וקיבלתי עליהם בראש. בוודאי שאי אפשר לבוא ולומר שבגלל שקרה אירוע נקודתי כזה או אחר במקום מסוים, אז נוציא אזורים שלמים ממפת הטיור. אין מקום למלחמות בתיירות. אין מקום. אנשים שרוצים לטייל לא מחפשים מקומות בעייתיים. אני חושב שכולם ירוויחו מזה, כי כמו שהם באים אצלי, אוכלים ויושנים, הם עוברים למדבר, הבדואים שם יקבלו את אותו דבר. אותו עיקרון. כולם מרוויחים מזה. לאורך שבילי הטיול המיועדים להיכנס לתוואי המזרחי, יש לא מעט עסקים כמו החן הזה בגוש עציון, שמשוועים לשינוי. אני מעריך שהרבה יותר אנשים יבואו לטייל ברגע שיהיה להם תוואי כזה של שביל רשמי, שהוא בעצם כמו שביל ישראל על העיקרון הזה. וגם יש פה שילוב נופים בטווח קילומטראז' קצר, 60-70 קילומטר, אתה גם רואה את המדבר, אתה גם רואה את ספר המדבר, אתה גם רואה את גובה ההר, אתה רואה יערות, הכל יש לך. אחת הבעיות גם היום לאורך שביל ישראל היא מעט מדי מקומות לנח, חניוני לילה ותשתיות מים. אז למה בעצם לא להשקיע את 10 המיליונים בפיתוח השביל הקיים? אנשים או קבוצות מקימות את השבילים כמו שביל ישראל, אבל בעצם מרגע שהם סיימו לסמן את השביל, אין יותר שום פעילות מסביב אליו. את השבילים המשמעותיים בעולם מפעילות עמותות שהסימון בשטח הוא רק קצה הקרחון של מה שהן עושות. הן מתעסקות במחקר, הן מתעסקות בחינוך, הן מתעסקות בתיירות. כל הדבר הזה היום לא נמצא בישראל. אנחנו ממש עולים בשביל פסגת הר ההרודיון, זה יהיה חלק משביל ישראל החדש. וואו, כאן עירו של עמוס הנביא מתקוע, כאן בתוך ההר המלאכותי העצום הזה, בונה הורדוס את הארמון שלו. בקצה ההרודיון מול הנוף המדברי המרשים, מתקבלת המחלוקת בתמצית. האזור מוקף יישובים ערביים, צריכי מסגדים ומעט מאוד מטיילים בשנה. המטרה של השביל היא לגרום לאנשים להגיע לפה. כאן השורשים שלנו. בסופו של דבר, אני צר לי להגיד, השורשים שלנו הם לא באשדוד ובאשקלון, שם ישבו פלישתים. אנחנו ישבנו כאן על ההר. הרי אותו תייר שיגיע מחול, לא יחתום על אקדח כשמטייל כאן בשבילים ביהודה ושומרון. אני רואה מעיינות ואתם רואים סכנות. אני רואה עצים ואתם רואים אקדחים. תסתכלו מסביב ותראו כמה בטוח פה. בן אדמה, בן אדמה, בן אדמה, יזכור במו.